לא כזה נהניתם מהבקרומס, אוקיי? נעשה את זה like the good old fashion, יאללה. בוא נעשה את הציפי, בבי לפעם. מי רוצה להיות? אני הסיקר. אני הסיקר, אני הסיקר, אני סיקר. אני סיקר, אני סיקר, אני סיקר, אני סיקר. נעשה לך ו... אני לא שומע אתכם, נו. אני. קאצ'י. למה זה כזה לגי? למה זה כזה... ברוך הבא לגוד פינק. איזה יופי, מה זה המקום הזה? הופה, מה זה? היי, יוסף, איך איתך? בסדר. לנו יש כלי נשק? איזה יופי, טוב. כן, המטרה שלכם זה לרצוח אותם בדם קר. אז זה טוב, אין בעיה. טוב, אני עוד מעט יבוא אליכם, אנחנו לא עזבים, אין בעיה. תקשיבו, אני עוד מעט יבוא אליכם, לא לבזבז כלום בינתיים. אקו, אני לא... שחורה. אחי, לא מתאים לך. בטעות שלחתי אותו לג'יר. אוקיי. בסדר, מה אמרת? אל תסתום את הפה, סתום את הפה. אני לא יודע איך להיכנס לשרת מיינקראפט. אני מעריך שכן. תיכנס קצת, אני אזמין אותך, אני אזמין אותך. אני עומד לקחת אתכם אחד שלח לחברות, אני אזמין אותך. ולהפוך אתכם לקטנטנים עוד פעם. בסטים או? ומי שמנצח... בסטים, ואז אנחנו נכניס אותך, בראונד הבא סלור יזכה ללמד להיות אותך. סקייל איתו, נעשה את זה וזה, הפעם אין בעיה. יותר שלח מעניין. לחברות. אבל אל תגיד לאף יש אחד הרבה לגבי זה. אנשים פה שבאמת להיות סקייל איתו, שלחתי. אז הפעם נעשה את זה שונה. יהיה ראונד רגיל, אין בעיה, אני אכניס אותך. והפעם מי שינצח את ה-hide and seek, ויהיה האחרון בעצם, יהיה סקייל איתו ראונד הבא. אז יאללה, אני אתחיל לשגר אתכם אחד אחד, תאמינו לי, יהיה כיף. הם לא יודעים שיש... אבל אני... אוי. OCG, רגע, יש לי רעיון, OCG, תתחבא בתוך ארון ואז תוכל לצאת מהארון כמו שתמיד חלמת. מה? אתה בטוח שזה עובד ככה? אני די בטוח שהאופייב קאונט זה לא עובד ככה. אתה יודע? תביא לראות הראש, בא לי לראות הראש. זוזו, בא לי לראות הראש. ראש. קאצי, די, אנחנו מבינים שאתה רוצה לגעת, אבל די. סינמון רול. אומייגאד. סגרי את הדלת. למה אני קטן? לא ברצינות, למה אני קטן? היי, קוואר, שאלה לי אליך. כן. קוואר, אפשר להבין למה אתה לא עונה על ההודעות שאחי? שלחתי לך הודעות. מוזיקה. איזה הודעות שלחת לי, אחי? אחי, שלחתי לך, אני אוריג'ינל גאי. וואלה... אחי, הם הרגו אותנו, לא, כי הם הרגו בלי שום סיבה, והחזקנו את הכרטיסים, אחי. אתה לא הסברת להם. היה לנו 5 ג'ניטרס. מה, אני איתך... רגע, חכה, אני אוריד את ה... זה לא כזה היה כיף, אחי. אני יודע שזה לא כיף, אחי, אבל אני... אתה יכול להפוך אותי ליותר קטן? זה כיף, אפשר באמת? אני רוצה להיות... OCG, לא OCG. אני רוצה להיות בתוך המדף. סיימן רול. רגע. תמשיך. מאוד נעלבתי. תמשיך, אני הקלטתי, תמשיך, איפה אתה? תמשיך. כן? אומייגאד. הבנתי על מה אתה מסתכל, חכה. בבקשה. דיוויד בייקר, יש לך פגיעה. איזה תמונה. נכון, יש לו פגיעה. שומע, OCG, בוא איתי, תביא לי, שומע, תביא לי מדקט, אני אביא לך פלשבנג, סבבה? תביא לי מדקט, אני אביא לך פלאש, תביא לי מדקט, אני אביא לך פלאש גרנד.
תגיד. אה, אחי, כהן נטש אותנו שוב פעם, כמו אבא שלי. הוא חדש. הוא חזר, יופי. בייבי גרל. לזוז, תעשו טובה. לא לזוז, לא לזוז, לא לזוז, לא לזוז. יצא עדכון חדש עכשיו, לא עשיתי ראיתי. די אחי, מי מלקלק את האוזניות? דניאל. אפשר גם דברים, אין לי כלום, אין לי מדקיט. אחי, אין לי מדקיט, אין לי מדקיט. גם לי אין מדקיט. יפה. אפשר מדקוש, בדקוש. אפשר לחפש גם... רואים אותך קצת. אפשר? עכשיו. יש לוקרים חדשים. ראית? זה חדש מקום טוב, של כולם, יצא? תקשיבו לי, אוקיי? עכשיו ככה, בעוד בערך כמה שניות אני אשחרר אתכם. לכולכם יש מדקיט ופלאש. לא, אין לי, אוקיי, אני אין לי, מזכיר אין כמה לי. חוקים. אין אתם לי. יכולים לקבל FK ולא תזוזו. אז הסכמנו, כי מי שלא זז, בעצם, מקבל אין לי. FK מה זה? אוקיי? תשמרו סטמינה, תשמרו סטמינה, שומעים? תשמרו סטמינה. תשמרו סטמינה, כולם תשמרו סטמינה, תשמרו סטמינה, תשמרו סטמינה. תשמרו סטמינה. בהצלחה לכולם, אני מפתח את הדלת. כולנו נשמור סטמינה. שמרו סטמינה, אז תמו את הפה ושמרו סטמינה. אין לי... אני אוהב את זה איך שכולם מבזבז... הופה! אדוני, אין לי מדקיט. אחי, אין לנו מדקיט. שיגרתי לכולם, תמשיך, אני אביא לך אחרי זה. אין לי. נותר שאין לי. אחי, לא נורא, בוא. מה לא נורא, אפשר לחפש גם... אפשר גם... אתה תקבל, תמשיך. נו, אני אביא לך, תמשיך. אפשר לחפש. הוא מחפש. שומע, רוי, איפה אתה? אני בא. רוי, אני איתך, אני נתחבא ביחד, נתחבא באחד בשני. בואי, זה חתם. בוא, טמבל, לא, זה יותר מדי אובייס, יא טמבל, זה יותר מדי אובייס. זה לא. סיכים! אחי, זה יותר מדי אובייס. זה לא. אחי, אתה לא יודע להגיע לשם, אחי, תסתכל. בוא נסגור הכל. לא, אחי, אני לא משועמם, אחי, אני הולך, אני סוגר לך את הכל והולך. תלך. צפו, אתה בא לפה, זה מלכודת. לא, זה לא מחבוא טוב, פאק. תביא לי, כפר עליך תביא לי, כפר עליך. אומייגאד. זה לא טוב, לא משנה, זה... זה גרוע. יאללה, ה-MTF עומדים להיות משוחררים. יאללה, בהצלחה לכולם. ורק אומר, הם משתגרים בג'ר, אז אם מישהו מתחבא שם, בהצלחה לכם. אתה תקבל עוד דמו. עליי. אני בא. ג'וש, אתה בחרבות. מצאתי ווקי טוקי על הרצפה, אז מה אתם מדברים? איפה אתה? אתם תהרגו אותי. אם אתם רוצים... אתה סיקר. יוסף, אני יודע שאתה סיקר. אחי, ראיתי את זה. לא, אני מצאתי רדיו בתוך הלוקרים. כן, ברדיו, הם ביטלו את כל הלוקרים. קיצור, שומע? אם אתם רוצים, אני אתן לכם רמז. אחד בקלאס די רום. איזה מניאק אני, וואו. זה מביך. ג'וש, אני הולך לדפוק לך ירייה בראש ואתה יודע את זה.
תקשיב, נהרוג את גיימר ראשון, אוקיי? אני לא רוצה שגיימר ייהנה, אוקיי? אבל... גיימר באחד מהחדרים האדומים. חדרים האדומים, אין בעיה. אתה לא יכול להיכנס לפה. שומע? לקחתי רדיו, לאחי, לקחתי רדיו ואני מלשין, אחי, אני מלשין, אחי. די, אל תשין עליי. יא טמבל, אני איתך, אחי, למה שאני אלשין? שומע? בוא תיקח איתי רדיו, מה? איך נכנסת לשם? לאן? איך אתה נכנס לשם? לאן? וואי, כבר כמה אחי, אחי, איך אתה נכנס לשם? מה? מה אומר? לא, ברצינות, איך אתה... קוויר. קצי, איך אתה נכנס לשם? קצי מרמה! לא, אני לא מרמה, אחי, אני לא מרמה. אחי, אני אגיד לכל... אני אגיד. כן. שומע? קצי מרמה נראה לי. הוא הולך דרך הקיר של הדלת. אתה לא שומע אותי? רגע, אני באנאוסמנט. שומע? אני רק מזכיר משהו כאן ל-MTF ולכולם, אוקיי? MTF, יש לכם קיקרדים, אסור לכם להשתמש בהם. ובנוגע לכולם, יש לכם מדקיטים, לוטינג מותר לגופות אחרות, אם אתם רואים שמישהו נפל לו פלאשי. רגע, אני יכול להלשין, אני יכול להלשין בשבילכם. בבקשה, אני הייתי עם הרדיו. יש פה אחד בתוך. אחי, אם אני מלשין אתם משחררים אותי, אם אני מלשין אתם משחררים אותי, בבקשה אחי, יש פה אחד בתוך. הוא פה! זה קצי, אני לא יכול לפתוח את זה, הוא נכנס דרך הקיר איכשהו. תקראו לו, בבקשה, זה... פה, קצי פה! פה בפנים, סתכל עליי. כן, הוא שם בפנים! אני אשבע לך שאני לא משקר אחי, הוא ינצח! אחי, אתה מעדיף שהוא ינצח? די, נו. עכשיו ברצינות, קצי אחי? את הנאצי? לא, רגע, קוויר. יש פה מישהו בתוך. קצי פה בתוך. קוויר פה, קצי פה תקוע. קצי פה בתוך. לא יכול לפתוח. הנה הוא. אתה מלשין על חברים שלי. אחי, אבל הם עשו לי אזיקים. מה, מותר? אוקיי, אני יכול פשוט להיות המלשן, אל תהרוג אותי, בבקשה אל תהרוג אותי. מותר לכם לעשות מה שאתם רוצים. רגע, אז אני יכול להתחיה שלך, אני יכול להלשין, אחי, שומע? פוסטיל, אני יכול להלשין בשבילכם, בבקשה אל תהרוג אותי. אני בא. פוסטיל, אני אבוא איתך, כפרה עליך, רק אל תהרוג אותי, אוקיי? אני אלשין בשבילך, אוקיי? אני משין. אני רוצה את גיימר למות קודם. אז רגע, אני יודע נראה לי איפה גיימר, אני ראיתי את גיימר, בוא איתי. איפה גיימר? 14, לא, הנה, פה. תפתח פה, פעם אחרונה שראיתי. קצי אומר לי תענו עוד. יש לך כדורים? הם היו פה, כולם היו פה, אז הם החליטו כנראה לבוא במקום הזה. נגמר לנו הכדורים, כן. נגמר לכם הכדורים? כן, זה בולשיט, אחי. הנה, אחד מהם כנראה פה. נגמר הכדורים. אם אתם רוצים, אני יכול ללכת למקום קטן ולהלשין בשבילכם. לקח קטנים, אחי, זה בולשיט, אני לא יכול לראות בהם. אז אני יכול להגיד לך. אפטר אול, אני מוזק. אני אזוק. מוזק? אזוק? מה? מה? תפחיד אותו. מר סנוב אומר שבוגד. הוא קורא לי בוגד. יאללה, תגיד איפה הם. הנה אחד. איך עושים את זה? כן! מזכיר לכם, המנצח בראונד הבא סקליטון. אל תהרגו אותי. כן, באמת? כן, תהפוך אותו לסקלטון. וואט דה פאק, יש פה קפיברה! הולי פאק! כן, לא נורא. אני רוצה שהוא יהיה סקלטון, אחי. אומייגאד. את פיצה כבר הרגו. אוקיי. את פיצה כבר הרגו. וואו, איזה קריסות. לא, אני יודע, רגע. לא, אני לא אחרון. עדיין. מה אתה לא יכול? אני לא אחרון אמרתי. אבל אתה תהיה האחרון אם אנחנו נהרוג את כולם. הנה, נפל לך כל הכדורים מאחוריך. כמובן. אז למה אתה לא לוקח אותו? נעלתם אותי! בוא לפה, אני משחרר אותך, בוא. לא,
אוקיי, לקח לך את הכדורים לפחות? אתה רוצה את הכדורים? לא, תודה, אני צריך שתעזור לי, אוקיי? אתה המלשן הקטן שלנו, אוקיי? אוקיי, אני אגיד כאילו, אוקיי, תהיו בשקט ואני פשוט אנסה לברוח, אגיד לי מאחוריי, ואז כאילו, אתם יודעים איך זה הולך. הנה הוא. יש פה כדורים! אוקיי. אני חוזר יש פה כדורים, אני חוזר קח, לקלאסי. כדורים. אני בסדר, יש לי מספיק. לבוא איתך? אימא'לה. תלך איתו, תמצא אותו. למצוא אותו? אוקיי. רגע, אתם תפסתם את האחרון שפה, יש פה את... היה פה אחד. יש שניים. כן, ראית שניים? כנראה כן, אני זוכר שרצו פה שני אנשים. אחי, אבל אני עדיין מפחד, אחי. אני לא יודע למה, אפילו שזה אתה. אני יכול להרוג אותך מתי שאני רוצה, אבל לא יכול. אחי, אני יכול להיות ממש שימושי, אחי, אני ממש יכול להיות שימושי. רגע, יכול להיות שמישהו מתחבא פה בהתחלה? אחי, אם מישהו היה מתחבא פה בהתחלה, אני יכול פשוט להגיד לך, אני אתקרב ליד הגופות וזה יכול להגיד לך. תפסת מישהו? גיימר פשלור. אומייגאד, וואו איזה חכם הייתם להגיד שהם פה, איפשהו יכול להיות כשהם פה. אומייגאד, אני עכשיו נכנס לזה. אוקיי, אז אין פה עוד. תודה, מה אפשר שלי? אני לא יודע מה. פוסטיל? אבל זה לאגים, יש. לקח לך כדורים, אתה צריך שאני אקח לך כדורים בשבילך? הנה! תחזור אחורה, הוא פה! אומייגאד, רגע, אני אקח... למה יש לו כרטיס? למה יש לו כרטיס? אוקיי. תודה. היי יוסף. ממשיכים לפה? איזה קריסות. מי פתח את זה? לא, גוגלס נראה לי זה רמאות, אתה יודע? אוי, זה לאגים. אחי, גוגלס זה רמאות נראה לי. יש הרבה לאגים. אבל גוגלס זה רמאות נראה לי. קחו בהם, אחי, המטרה שלכם זה להרוג אותם. אחי, אבל אנחנו כמו העזתים, משתמשים באנשים. כן, אני חלק מהם. אוקיי, בוא, אחי, אתה תכף... גיימר פה. כן, נכון, מצאנו את גיימר, הוא היה בהתחלה. טוב, אתם שומעים? זהו, יש מנצח. יס! וואו. והוא לקח זה טבח, יש לי גוגל להשתמש בזה. הוא לקח גוגלס ואתה להשתמש. אני חושב שהחמישה האחרונים צריכים לקבל סיבוב חוזר. לא, שמה לך פות. אני הולך למות. וואי, אני נהנה, אחי. זה כמו פריחה, אתה יודע? איזה כיף זה, אחי. לא, די! יאללה, בוא. יאללה חבר'ה, יש לנו מנצח. כן! אוקיי, כולם עושים טארגט לסינמנט. מה? סקוסה לא! לא רגע, בוא נדבר על זה חרנס, בוא נדבר על זה. אני לא עשיתי כלום, אוקיי? אני לא עשיתי כלום. שמע, הם אמרו שאפשר לעשות מה שהם רוצים, אז הם השתמשו בי כחיה. אין בעיה בלמכור אנשים, אוקיי? העזתים עושים את זה, הרבה אנשים עושים את זה.